בסרטון הזה אני רוצה להציג את המוסר החילוני שהוא הרבה יותר טוב מהמוסר הדתי. והדוגמה לכך הוא מעמד האישה. בזכות העולם החילוני, המוסר החילוני, הערכים החילוניים של זכויות אדם, של שוויון בין גברים לנשים, בעצם הצליחה החברה האנושית לגרום אפילו לדתות עצמם להתעלות על עצמם ולא לעשות הבחנה בין גבר לאישה. והעניין הזה של ירושת האישה היא דוגמה קלאסית מובהקת לאיך שהמוסר החילוני השפיע על הציבור הדתי למרות החוקים שמתנגדים לשוויון בין גבר לאישה. אז בוא נתחיל. קודם כל, הספר שחיברתי, הדת קמה על יוצריה, מתייחס למוסר הדתי, ואני מביא מקורות לכל המוסר הדתי על פי ההלכה, כמתמחה בעצם לפסקי הלכה. ועכשיו אני בעצם מקריא לכם מתוך הספר על דיני הירושה. אז ככה, בספר במדבר, פרק ל"ו, פסוק 6, יש פרשה עם בנות צלופחד, שהן היו רק בנות בלי בנים, והם מאוד חששו שלא יקבלו ירושה, וככה הם פנו למשה והבנות צלופחד ואמרו, למה יגרש הם אבינו מתוך משפחתו? כי אין לו בן. משמע, אם היה לו בן, אז הבנות לא היו יורשות. רק אם אין בנים, אז הבנות יורשות. אז על פי חוקי התורה, הבת אינה יורשת, רק הבן יורש. וכך גם פסק השולחן ערוך בחושן משפט סימן רש עין וב סעיף א', ואני אקריא לכם. סדר נחלות כך: מי שמת בנו יורשו. לא נמצא זרע לבן, אז אם יש לו בת תירשנו. זאת אומרת שהבן יורש ולא הבת יורשת. עכשיו תראו את פסקי ההלכה של הרב הראשי לשעבר, זכרונו לברכה, הרב עובדיה יוסף, כותב בספרו יחווה דעת חלק ד' סימן סמך ה', הוא כותב ספר שאלות ותשובות, ואז הוא כותב כך לגבי השאלה מה קורה כאשר יש ההורים מתו ויש ירושה ויש בנים ובנות, והבנים לוקחים את הירושה והבת לא מקבלת כלום, ואז היא רוצה ללכת לבית משפט חילוני, כי הבית משפט חילוני משווה בין בנים לבנות, אין הבדל. אז אומר עובדיה יוסף כך: ביות וידוע שלפי דין תורה אין הבנות יורשות את אביהם במקום שיש בנים, וזאת בניגוד לחוק המדינה שעל פיו דנים בבתי המשפט החילוניים שהבנות יורשות בשווה עם הבנים, השאלה היא האם מותר לפי ההלכה לבנות לתבוע חלקם בירושה בבית משפט חילוני ולקבל צו ירושה בהתאם לחוק. זה מה ששואל עובדיה יוסף: האם בת דתיה יכולה לקבל באופן הוגן את הירושה ולפנות לבית משפט חילוני? ומה תשובתו? לפי ההלכה, על פי תורתנו הקדושה אשר היא חיינו ואורך ימינו ודבריה נר לרגלינו ואור לנתיבתנו, אסור בהחלט לדון בדיני ירושות ונחלות וכן בדיני ממונות, אלא על פי התורה שהיא נצחית ולא תשתנה בשום זמן חס וחלילה, שנאמר והנגלות לנו תתתתתם, וכן כל מי שדן על פי, מי שהולך בעצם לפי בתי המשפט הוא בעצם מתנגד לחוקי התורה. זה מה שאומר עובדיה יוסף. אבל מה? היות והוא יודע שזה לא מוסרי, היות וגם כל הדתיים החרדים יודעים שזה לא מוסרי, אז איך הם עוקפים את התורה הנצחית, את החוקים האלוהיים הנצחים, כשהם מבינים שהמציאות היא לא כמו שחוקי התורה אומרים, אלא אישה, בת ובן הם אותו דבר, it's the same. אז מה הם אומרים? הוא אומר ככה: ואם הבנים, אם הבנים הם כאלה הגונים, יכולים לתת לה מתנה, לתת לה את הירושה במתנה. איזה יופי. וכך בעצם רוב הדתיים והחרדים שהם הגונים יותר מהדת שלהם, זה מה שהם יעשו. אבל אם
הבת תצא בשאלה ותהיה חילונית, היא לא תוכל לקבל. אז לכל היוצאות בשאלה, אם יקרה לכם מקרה, חס וחלילה שהוריכם הורישו לכם רכוש ולא כתבו בצוואה כלום בשבילכם, אתם מוזמנות ללכת לבית משפט חילוני שייתן לכם את הצדק המשפט.